מיכאל טוכפלד. עבדתי שנים רבות ברדיו בקול ישראל, הייתי כתב ומגיש ועורך, בין היתר גם כתב פרלמנטרי, מגיש תוכניות אקטואליה. אחרי זה הייתי בערוץ הכנסת שהיה תחת הניהול של ערוץ 2, אז היה ערוץ 2, מה שהיום ערוץ 12, חברת החדשות. הייתי 5 שנים בערוץ הכנסת. התעסקתי הרבה עם פוליטיקה בקריירה העיתונאית שלי. היום אני פרילנס, אני כותב במקור ראשון, בעיקר במקור ראשון, ומטייל בעולם. אחרי שהפכתי לפרילנס, אז כבר יש לי יותר זמן לטייל בעולם. בדרך כלל אני עושה את זה עם קבוצות מארצות הברית, או קבוצות של דוברי אנגלית שהם או שהם גרים בארץ, או שגרים באנגליה או בארצות הברית. והגעתי גם ליפן במסגרת הטיולים האלה. אז זהו, זה היה מעניין, כי יש לי קרובת משפחה, מעין בדודה רחוקה, שהיא יפנית. מה זאת אומרת? היא בעצמה אמריקאית, נולדה בניו יורק, אבל היא נשואה ליפני, וחיה הרבה שנים ביפן. היא ביקרה בארץ, וככה אנחנו נפגשנו, אנחנו נפגשים, תמיד שהיא הייתה באה לארץ, נהגנו להיפגש. ויום אחד היא מספרת לי על איזשהו טקס שיש באחד המקדשים. בכלל התחיל לדבר איתי על התיאוריה הזאת, שאתה יודע, היפנים הם צאצאי 10 השבטים האבודים. והתחיל לתאר לי כל מיני תקסים וכל מיני אירועים שמתרחשים ביפן, שמגבירים את החשד, נקרא לזה, שבאמת זה נכון. עכשיו, תיאוריית 10 השבטים זה לא דבר חדש. זאת אומרת, אתה תלך כמעט לכל פינה בעולם ואתה תראה שאתה תיסע לאמזונס ויש שם 10 השבטים, ובהודו יש את 10 השבטים, שבט מסוים, שבט מנשה בהודו, ואחר כך שבט אחר נמצא שם בערבות סיביר, ואתה נוסע אפילו אני כשהגעתי לניו זילנד ונפגשתי עם המאורים שם, אז היו בהם שטענו שגם הם צאצאי 10 השבטים, המאורים של ניו זילנד. זאת אומרת, זה לא דבר חדש, אתה גם לא לוקח את זה כל כך ברצינות, אבל כשאני עיתונאי, זה עורר את הסקרנות שלי. אמרתי, אתה יודע מה, פעם הבאה שאני מגיע ליפן, אני מקדיש זמן להתחיל לבדוק, לראות מה אפשר לגלות, מה אפשר לראות שם. ואז באמת, נדמה לי שנה אחרי כן או משהו כזה, נוצר, חידשתי את הקשר עם אותה בדודה, והיא הכירה לי מכר שלה, שהתברר שהוא באמת הרוח החיה מאחורי הפצת התיאוריה הזאת ביפן, קוראים לו ארימאסה קובו, יש לו הוצאת ספרים, Remnant Publishing, משהו כזה, וקבעתי שאני, קבעתי איתו פגישה, והוא לקח אותי תחילה, הוא לקח אותי למקדש לסועה תאישה, ואחר כך קבע לי פגישה נוספת עם אדם נוסף, עם חבר שלו באיסי ג'ינגו, מקדש אחר, ודי דהים אותי. זאת אומרת, כשהתחלתי להיחשף, תחילה למה שאני רואה שם, ולאחר מכן גם לשמוע מה התקסים שמתבצעים, ואחר כך התחלתי, זה התחיל, העניין הביא אותי גם להתחיל לקרוא ולחקור. התחלתי לחקור מה שהם כותבים, מה שאחרים כותבים. הגעתי לכל מיני פרסומים שיצאו ביפן, בארצות הברית, בארץ. מה שאני אומר, תשמע, העובדות הן עובדות, כלומר, הטקסים קיימים. איך לפרש אותם, זה כבר אני משאיר כל אחד שיעשה עם זה מה שהוא רוצה. כשאני מדבר, כשאני מספר את זה לאנשים, אני אומר, הנה, זה מה שגיליתי. אתה רוצה לקחת את זה למקום שאתה באמת תאמין בזה שאין צאצאי 10 השבטים? יש לך את הזכות המלאה לעשות. אתה רוצה להגיד שזה שטויות? תגיד שזה שטויות. אין בעיה, את העובדות אתה לא יכול להכחיש. את המראות אתה לא יכול. את הצילומים אי אפשר, זה לא, דברים שקיימים בשטח. תעשה עם זה מה שאתה רוצה. Okay. בתור עיתונאי, אני חושב שהדבר הראשון שאני צריך לעשות זה תחקיר. התחקיר מורכב מכמה שלבים. אני קודם כל להיפגש עם האנשים שיש להם סיפור, שיש להם תיאוריה, שרוצים להעביר את המסר, אז אני נפגש איתם, שומע מה יש להם לומר. רצוי מאוד שזה יקרה, איך אומרים,
במקום הפשע, במקום שעליו הם מדברים. ולאחר מכן להתחיל לבדוק את זה, יחד עם מקורות אחרים, לראות מה שהם אומרים, עושה, או איזה הגיוני, האם זה מסתדר עם העובדות ההיסטוריות שאנחנו מכירים, שעליהם אין ויכוח, תנ"ך, האם זה מסתדר עם התנ"ך, למשל, אם הם טוענים שזה מתקופת בית ראשון, אז כתוב, כל הסיפור של גלות ישראל מבית ראשון כתובה בתנ"ך, אז האם זה מסתדר עם זה? תיאוריות מסוימות על שינויים לינגוויסטיים, על תקבולות לשוניות שיש בין השפות, כל הדברים האלה. זה מעניין, ואז אתה צריך לבוא ולאסוף כמה שיותר מקורות, ואז כתוצאה מזה אתה יכול לבנות את הסיפור שלך. אז נכון, הסיפור העיתונאי הוא לא עבודה מדעית, הוא בהחלט לא עבודה מדעית, הוא לא עוקב אחרי איזושהי מתודה של המדע, אבל הוא מהבחינה העיתונאית הוא שונה לחלוטין. אני צריך להביא סיפור. עכשיו, הקורא שיקרא את הסיפור שלי, או שישמע את ההרצאה שלי, או שיראה את סרט הטלוויזיה שאני עושה, זה לא משנה, יגיע בעצמו למסקנות שהוא רוצה להגיע אליהן. זה כמו יצירת אומנות. אתה מצייר ציור, בכל מגן אתה תיתן למתבונן לפרש אותו כרצונו, שלקחת אותו לאן שהוא רוצה. זה מה שיפה בו בכל הסיפור הזה. כשאתה משווה את מה שאתה רואה עם המקורות שאתה מכיר, אז לפעמים מתעוררות שאלות שמעמידות בספק בעצם. זה לא, משהו פה לא מדויק, אולי הכל לא נכון. אתן לך דוגמה. כשנסעתי עם קובו למקדש הזה, לסועת האישה, אז הוא סיפר לי על הפולחן שמתנהל שם, האונטוסאי הזה, ששם... שמזכיר, לא ניכנס לכל הפרטים שלו, אבל מזכיר, מביאים נער, שמביאים אותו, כאילו עוקדים אותו לעמוד עץ, ולאחר מכן נכנס כהן, עם סכין, ואז כהן אחר צועק לו, אל תשלח ידך אל הנער, וכו'. משהו שמזכיר מאוד את עקדת יצחק, גם מבחינת התקופה בשנה שזה מתקיים, סוג של עקדת יצחק כזה. ואז הוא מספר לי שכשהיו מורידים את הנער, היו מקריבים במקומו 75 איילים. אז שאלתי למה 75? מכיוון שהוא אומר לי, זה המספר שבני ישראל ירדו למצרים. אמר לו, סטופ, לא נכון. מה כתוב במפורש בתנ"ך? כתוב, ב-70 נפש ירדו אבותינו למצרים. כתוב, אנחנו רואים את זה בהגדה של פסח. והמספר 70 מופיע בתנ"ך. אתה אומר לי 75, משהו פה מסולף. אז הוא אומר לי לא. ואז הוא מפנה אותי לספטוגינטה. ספטוגינטה זה תרגום היווני של, הרי, יש הרי סיפור מפורסם על תלמי המלך שנתן לתרגם את התנ"ך ל-70 זקנים כדי לאמת אותו. והם ישבו כל אחד בחדר נפרד וכתבו את אותם, והיו כמה דברים שהם סילפו בכוונה כדי שהוא לא יהרוג אותם, הם כולם סילפו את אותו דבר. כלומר, יצא להם תרגום שווה לכל התנ"ך. אז יש, מדובר על אחד השליחים של ישו, אחד בשם סטפן, שהוא תרגם, שהתפקיד שלו היה לתרגם את התנ"ך ליוונית. ובתרגום היווני, ומצאו את זה בכתובים, התרגום היווני של המספר של בני ישראל, שם כתוב 75. ואותו סטפן, אני כבר לא זוכר בדיוק את ההקשר, הוא זה והתרגום היווני הוא זה שהלך עם בני, כשבני ישראל נדדו בעולם, היה איתם את התרגומים השונים של התנ"ך, וזה היה אחד התרגומים שהם נשאו איתם. אז בהחלט יכול להיות שאת התרגום הזה הם הביאו איתם ליפן. אלה שבאו בתקופות יותר מאוחרות כמובן, כן? כתוצאה בכל קשרי המסחר שהיו, וכל הנדודים, דרך המשי, ודרך סין, ודרך אוזבקיסטן, כל הדברים האלה. בסופו של הדבר זה מה שהגיע ליפן. ועם זה הם חיו. לכן יש מקור גם למספר 75. ואז הוא מפנה אותי גם למקורות היפניים, הדברים שהם כתובים שם, אתה מגלה עוד דבר, ועוד דבר, ועוד נדבך, ועוד שכבה. אתה בונה, כמו שאמרתי קודם, אתה בונה לעצמך את הסיפור. אחרי זה אתה מגיע למקדש השני, ושם פגשתי אדם בשם הידאו התקדה, החבר של קובו. היום הוא נוצרי, הוא נולד שינטו, היום הוא נוצרי.
היה בניו זילנד. ואז הוא גם לוקח אותי למקומות. שם גיליתי את התגלית מדהימה, אני הייתי פשוט בהלם מוחלט, אני רואה שני כהנים, או שני משרתי קודש, יוצאים מאחד הצריפים של המקדש, ואני מסתכל על הבגדים שלה, ואני רואה ציציות, ציצית. רק שתיים, לא, אנחנו הולכים ארבע, אבל הם הולכים שניים. אני אומר לו, מה זה? הוא אומר, כן, זה המסורת שלהם. כך הם הולכים, עם ציציות. אז אתה אומר, רגע, רק ציצית, בוא נבדוק הלאה. ואז אתה מגלה שיש לך שבטים מסוימים במקומות אחרים ביפן, במקדשים אחרים ביפן, שיש להם גם תפילין, תפילין של ראש. אמנם זה עגול, זה לא בדיוק בצורה שהיהודים לובשים את זה, אבל עם הרצועות ועם הכל. אז זה כבר, אתה מתקדם עוד שלב ועוד שלב, ואתה מגיע לסיפור בסופו של דבר. בכל דת אתה יכול למצוא אלמנטים שווים בלי שום ספק. אני כבר לא מדבר על נצרות, יהדות, אסלאם, בדתות המונותאיסטיות, אבל גם בדתות אחרות אתה בהחלט יכול למצוא דברים שהם, שיש איזשהו שוויון. מה שפה מגביר את התחושה שיש דברים בגו, זה גם הכמות. אתה מגלה כמות אדירה של אלמנטים שווים, של תקסים שווים, של דברים שכתובים ביהדות, ואתה מבין, זה ממש קשה לראות את זה יד המקרה, כשאתה מגיע למקדש ואתה מודד את המידות שלו, ואתה רואה שהמידות בתרגום שלנו של אמות למטרים, הוא בדיוק המידות של המשכן שבני ישראל נצטוו לבנות, שהשם ציווה בני ישראל לבנות כשיצאו ממצרים במדבר. אותה מידות. וגם החלוקה של חלק שהוא יותר קדוש ופחות קדוש, מקום שנקרא קודש הקודשים. וגם עובדה שבדת השינטו אין לך פסלים. כלומר, זה לא כמו בודהיזם. בודהיזם אתה על כל מילימטר יש פסל. מי שבודהיסט הוא בודהיסט, אבל בשינטו אין פסלים. נכון, יש אלים ויש רוחות, כמי, אבל הם בלתי נראים. האלו בלתי נראה. אני אומר, אתה מוצא כמות גדולה מאוד של אלמנטים, שאתה אומר, זה יד המקרה, אולי, אבל לא בכמות כזאת. וגם לא בדמיון כזה. לכן אני אומר שוב, אדם יכול להחליט שבאמת מקרי לחלוטין, והרי דתות בסופו של דבר רוצות להגיע לאותו מקום, למין הזדקחות נפש, ורוצים להגיע למין שלמות, ורוצים להגיע לשלמות רוחנית והתמזגות. לפעמים יש כאלה שעם הטבע, יש כאלה שעם איזה כוח עליון, ולכל אחד יש לו את האלמנטים שלו, ובוודאי אתה תמצא בכל דתו, בכל הדתות, אלמנטים שווים שיובילו אותך לקראת המטרה הזאת. אבל פה מצאתי כמות שההסבר של יד המקרה היא לא מספיק טובה בשבילהם. כשאתה מוביל, אתה עוקב אחרי ההיסטוריה של היהודים, ואתה עוקב אחרי התיאוריה, איך בכלל הם הגיעו ליפן, אתה יכול להבין את השינויים שקרו, מכיוון שכאשר העם, בגלות הראשונה, בגלות אשור, שהייתה ב-721 לפני הספירה, גלות אשור הוביל העם היושב בישראל, לא ביהודה, הובילה אותם לכיוון אשור, הובילה אותם מזרחה, נכון? אחר מכן ב-586 הייתה גלות בבל, הכל לפני הספירה. הובילה אותם גם כן מזרחה. מה הסיבה, ביהדות, מה אנחנו אומרים, למה חרב הבית, בית ראשון? בגלל עבודה זרה. זה הסיבה שהם נשאו איתם כבר את המטען של עבודה זרה, של לסבוח בבמות, של להקטיר. זה היה חלק מהמהות שלהם, של היהודים באותה תקופה. אז למה שביפן, כשהם הגיעו ליפן בסופו של תהליך, זה היה חלק שלהם. והעבודה הזרה שלהם, של בני ישראל שהם חטאו, זה לא היה שהם מעשו באלוהי ישראל. הם שילבו. הם עלו לירושלים, הקריבו קורבנות, ועשו את כל מה שצריך לעשות, יחד עם העבודה הזרה. זאת אומרת, מין שילוב של עבודת השם יחד עם עבודה זרה. זה בדיוק מה שאתה רואה שם, פחות או יותר. האלמנטים אותם של עבודה זרה נשארו יחד איתם, כך שבכלל, אתה גם מסביר את זה מבחינה היסטורית. אתה יכול להסביר למה זה קורה. עכשיו, קשה מאוד לבוא
להגיד יד המקרה, שבאותו ההר שנמצא שם המקדש הזה, עשו התאישה, ושם נעשה הטקס של עקדת יצחק, ביפנית, ההר הזה נקרא מוריה. נו באמת. הייתי ביפן עם קבוצה, והייתה לי מדריכה יפנית שהתלוותה אלינו, ואז הראיתי לה את התמונה של, הר, של, ה, של, ה, של המקדש, עם המפה שהוא מצביע, אמרת, תגידי לי, מה כתוב פה? היא אומרת לי, מוריה. ואנשים היו בהלם, כן, זה השם של הר, נכון, הר מוריה. וזו מילה ביפנית. יש עוד הרבה מילים אחרות. משהו, הצירוף של כל הדברים האלה, יוצר לך, אתה יכול להביא אותך למצב, כן, תשמע. אתה לא יכול לבוא ולפסול את זה. אני גיליתי תמונות עתיקות, אז אני לא זוכר את המקור שלהם כרגע, שבאמת רואים את כהני הדת נושאים ארון, שבאמת גם במידות ובצורה של ארון הברית, עם שני המוטות האלה, אגב, יש גם עניין של שבאותו מקדש שהם משיטים אותו בנהר, ולוקחים אבנים ושמים אותם על הנהר, זה חלק מהטקס, כשבני ישראל עברו את הירדן, הדבר הראשון שבסור, לקחו אבנים, שמו אותם על גדת הירדן, וכן הלאה, כל מיני דברים כאלה שאתה רואה אותם, עד היום אני חושב שיש, כן, יש פסטיבל בקיוטו, גיון, משהו נקרא גיון ג'ינגו, משהו כזה, ששם מוצאים את כל הארונות היפים האלה, הם בדרך כלל גונזים אותם באיזשהו מחסן גדול, ולקראת הגיון, הטקס הגיון, מוצאים אותם החוצה, ונושאים אותם, ונראים כמו ארון, מאוד דומה לארון הברית, עם הדמויות מלמעלה, שזה לא, באמונה שלנו, על ארון הברית היו מלאכים, שם יש כל מיני ציפורים וכל מיני דמויות אחרות. אגב, אני הייתי שם, שהיה טקס כזה, וראיתי אותם נושאים את הארון, הולכים לשפת הנהר, אבל זה בהחלט מזכיר את נשיאת הארון במדבר, בהחלט. אז זה מעניין, כי אני גם מילאתי שם כמה משימות עיתונאיות, בין היתר עיינתי את מנהל המוזיאון בירושימה. ונפגשתי עם כמה עורכי עיתונים ועורכי סוכניות ידיעות יפניות. וסיפרתי להם, אני הייתי אז בדיוק באותה תקופה שעשיתי את התחקיר הזה, וסיפרתי להם, הם כן, הם מודעים, כלומר, יש כאלה שלא, שום דבר. יש כאלה, אגב, כשניסיתי לדבר עם מישהו מהכהני הדת שם, הכחשה טוטלית. הם אמרו שזה לא נכון, שום דבר לא נכון. אתה מדבר עם אנשים אחרים, אז תראה, לא דיברתי עם אנשים ברחוב. כי לא פגשתי כל כך הרבה אנשים ברחוב, אבל אנשים שכן נפגשתי, כמו שאמרתי לך, עורכי עיתונים, אנשים שעוסקים בתקשורת, הם ידעו על מה אני מדבר. הם לא הם לא הם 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 הם, הם, הם לא ברמה של כל הפרטים שאני הגעתי אליהם, אבל הם ידעו על התיאוריה הזאת, ידעו שהתיאוריה הזאת קיימת, והם לא הכחישו אותה, הם לא אמרו שלא, אמרו שזה מעניין, אבל מעבר לזה לא. כלומר, היפנים לא חיים את זה, הם לא עוסקים, יש קבוצה ביפן שבאמת המשימת חייה נקרא לה, באמת לבוא ולהוכיח את הדבר הזה שהם צאצאי עשרת השבטים. את היפני הממוצע זה הרי, אני מניח שזה לא מעניין, לא מעניין כל כך. לא מעניין אותו מתי העם שלו, מתי הם נוסדו. ייסוד העם היפני מאוד מאוד חופף מבחינה היסטורית, למאה השישית, שביעית לפני הספירה, שזה בדיוק התקופה של גלות בבל וגלות אשור. בדיוק התקופה הזאת. עכשיו, הם חיים את החיים שלהם. אני לא יודע, אתה אומר שאנשי אקדמיה אולי לא כל כך מחזיקים מהתיאוריה הזאת, אני לא יודע מה המצב ביפן, כי לא פגשתי אנשי אקדמיה ביפן. אבל דווקא אני אשמח לפגוש, בביקורי הבא, אני אשמח לפגוש אנשי אקדמיה, היסטוריונים יפנים, שהתייחסו לנקודה הזאת. זה לא, זה, עד לנקודה הזאת לא הגעתי בתחקיר שלי. לא יותר מאשר ברמת הסיפור. רק ברמת הסיפור והעניין והסקרנות, אני לא חושב שמישהו פה יגיד, בואו נגייר את כל היפנים ונהפוך אותם ליהודים, אני לא חושב שמישהו יגיד את הדבר הזה. זה מעניין ברמת הסיפור, ברמת האתגר האינטלקטואלי, אבל לא חושב שמעבר לזה מישהו ירצה לקחת את זה למקומות אחרים. תראה, כאילו היו אנשים של, כלומר רב אביחי למשל, הוא לקח לעצמו משימה באמת לקחת את אותם קוצ'ינים, ולהביא אותם, שבט המנשה, להביא אותם לארץ, לגייר אותם ולהפוך אותם לחלק מעם ישראל, ובאמת חלקם עלו ובאמת
באמת עשו את זה ועברו את מה שצריך. אני לא מאמין שמישהו עכשיו יבוא ויעשה את זה לגבי היפנים. אף אחד לא יגיד, בואו נגייר את היפנים. זה יפה ברמת הסיפור, ברמת העניין, ברמת המחקר ההיסטורי, ברמה העיתונאית, אולי אפילו ברמה של החקר, של היסטוריונים אקדמיים, אבל לא מעבר.